והוא טוב. לויד עולה, זורק, ופה גאה. יש לו שתי נקודות ראשונות. אבל שוב יצא. לויד, בום! כך עושים זאת נכון. ג'ורדן לויד. בואו נראה. נציונה קצת הרימה את שלה בדקות האחרונות. הנה בא לויד. וכנראה שטעיתי. לויד. ברקוביץ'. הנה בא שלשה. בום! ג'ורדן, לויד, פסק זמן, מיידי. 5-7-3 להפועל אילת. ברקוביץ'. ג'ורדן לויד. עם דקואן קוק. וקולע את זה, יש גם סל. ג'ורדן לויד מראה לדקואן קוק איך עושים את זה. איזה יום. לויד עם 20 נקודות. ג'ורדן לויד עם עוד 2. ג'ורדן לויד, אילת חוגגת. לויד, 3. תשמור. לויד. לויד. הנה בא הכדור, נכנס. לויד.